סיבים אופטיים. אתם בטוח מכירים אותם או לכל הפחות משתמשים בהם. הם באינטרנט, במחשבים, בהודעות ובמיילים שלנו, אבל האם זה השימוש היחידי שלהם? בעבודה שלי חקרתי מערכות של סיבים אופטיים שמשמשים כחיישנים. איך עושים את זה? מעבירים בתוך הסיב אור שיוצא מתוך לייזר. האור הזה נכנס לסיב בצורה אחת ויוצא בצורה אחרת. באמצעות ניתוח ההבדל בין הכניסה לבין היציאה, אפשר להסיק בנוגע לאירועים שקרו בסביבת הסיב. בצורה כזאת משתמשים בחיישנים שעשויים מסיבים אופטיים, בכניסה לאתרים ביטחוניים כדי למנוע חדירה לא רצויה, או בסביבה של צינורות נפט כדי לאתר אי סדרים בזרימה או דליפות. אחד האתגרים בבנייה של מערכות כאלו הם הפרעות ורעשים לאורך הסיב. כאשר הסיב קצר יחסית, אין בעיה למדוד את הרעשים ולקזז אותם. כאשר מדובר בסיב באורך עשרות קילומטרים, כזה נפוץ בשימושים הרגילים בתעשייה, מתקינים בכל יחידת מרחק מסוימת מערכת למדידת רעש. הדבר הזה הופך את התהליך ללא פרקטי, מסורבל ולא יעיל. בעבודה שלי, ניסיתי ליצור מערכת מדידה שתהיה מסוגלת למדוד את הרעש בעשרות נקודות לאורך הסיב במדידה אחת בלבד. בעבודה שלי הראיתי שהמערכת הזאת אכן אפשרית. בניתי מערכת שמשתמשת במנגנון בצורת טבעת ותופסת את האור בכל סיבוב כדי למדוד עשרות של פולסים במדידה אחת. המשמעות של התוצאות האלה היא אדירה. התוצאות עשויות לשפר משמעותית את האיכות של מערכות מבוססות סיבים אופטיים לצורך חישה בתחומים של ביטחון, אנרגיה וכדומה. נוכל לאתר חדירות לאתרים ביטחוניים בדיוק גדול יותר ולהבין את צורת הזרימה בצינורות גז בצורה טובה יותר. וזה קפיצת מדרגה משמעותית.